לבדוק באמת, ולבדוק באמת אם אנחנו מוצאים חמץ, כדי שלא נגיע למצב של איסור. איזה איסור? אז איסור של בעל יראה ובעל ימצא, היה מספיק כבר ביטול. כלומר, אומרת, הביטול מעל מסגי. למה באמת אנחנו צריכים לבדוק חמץ? אומרת הגמרא, מאחר והחמץ הוא לא בדילה אין שמיני כולי שתה. מה זה אומר? כל השנה אנחנו רגילים בחמץ, אוכלים חמץ. זה לא כמו חזיר. זה לא כמו חלב, כתבו התוספות, חלב, חזיר ודם, שהם איסורים. אף פעם לא בדק, שמענו שצריך לבדוק בבית שאין חלב או דם. למה לא צריך לבדוק? אז מכיוון שבמילא אני לא אוכל את זה אף פעם, ואני לא אוכל את זה אף פעם, אבל חמץ, תרגיל לאכול אותו כל השנה. תרגיל לאכול אותו כל השנה. ואם תמצא בטעות בפסח חתיכת עוגה, או איזה ביסלי, יש מצב שאתה פותח ואוכל, כי אתה רגיל לזה. פתאום אחרי שתאכל, איי, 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 פסח. זה היה החשש, שמאדם יבוא לאוכלו. לכן, צריכים לעשות בדיקת חמץ בצורה מדויקת, ואף על פי שבאמת אחרי שאנחנו רואים היום כמה אנשים מנקות ומבריקות את הבית, ובהרגשה שלך אתה אומר, מה יש לבדוק, תגיד, אתה רציני? אין מצב למצוא כלום. עם כל זה חייבים לבדוק, ולבדוק פירושו לבדוק ממש. אמנם כתבו הפוסקים להליץ זכות על אותם שבודקים בדיקה קצרה מאחר שבבית שלהם ניקו והם סומכים על זה, כתבו גם לזה להעלית זכות, שגם זה נקרא בדיקה. אבל, צריך לדעת, עוד פעם אני אומר, המעלה היא גדולה ועצומה. שכל אחד יודע שמעלה של בדיקת חמץ זה מצווה גדולה ועצומה מאוד, וכדאי מאוד להתאמץ בה, ולא להיות עצלנים. כדומני שזה היה הסטייפלר עליו שלו, אביו של רב חיים קניבסקי, רבי רקסני, רבי ישראל, רבי יעקב ישראל קניבסקי עליו שלו, שהוא בדק חמץ, בליל 14 בניסן, בדק בליל בדיקת חמץ, 4 שעות את החמץ, כשהוא היה בן קרוב ל-90, אז שאלו אותו, הרב, 4 שעות? אז הוא אמר, כן, אני מצטער, אני חלש, אני זקן, אין לי כוח יותר. כאילו, מה הם אמרו לו ומה הוא ענה להם? אז עוד הפעם, צריך לדעת שהגדולים הללו ידעו להאריך, אנחנו צריכים ללמוד להעריך, כתוב על החתם סופר, שהוא בעצמו, בפי שהיה ראש שיבה ענק, והיה לו מאות של תלמידים, זה משהו לא נתפס, הגאונות שלו, אי אפשר להבין מזה, היה חתם סופר. וכתבו שהוא בעצמו היה עושה את בדיקת החמץ, ולא הסכים שאף אחד יעשה במקומו, והיה נכנס ומתכופף לתוך הלול של התרנגולים, בעצמו, והיה מנקה ומחטט. אז תראו מה שזה, כמה הם לא ויתרו. אז כל אחד מאיתנו ידע שזה יש בזה מעלה גדולה, ולא לא להתעצל, זה מעלה, תרוויח. אז מברך, לפני שמתחיל לבדוק את החמץ, אמרנו, נותן לי ידיים, אומר לי שם ייחוד, אם אפשר, וטוב, לא חייב, ומברך, אשר ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, אשר קדשנו וצדקנו וציוונו על ביעור חמץ. למה אתה מברך על ביעור חמץ? למה לא על בדיקת חמץ? שואלת הגמרא, והגמרא עונה שהבדיקה היא צורך הביעור. אין עניין לבדוק, יש עניין לבאר. כלומר, אני מחפש אחריו כדי לבאר אותו. אז המטרה היא ביעור, לכן מברכים על ביעור. צריך ללכת עם נר. כשבודקים את החמץ, בדרך כלל הנרות שמוכרים לבדיקת חמץ הם נרות מאוד טובים, דקים וארוכים שעשויים מדונג של דבורים, שזה מאוד מאוד טוב מהבחינה של האור הצלול שלו, וגם מבחינת הטיפטוף, שהוא לא מטפטף הרבה. ויקחו ממני טיפ, כל אחד שרוצה שזה לא יטפטף לו בכלל, ישים את הנר הזה כשהוא קונה אותו עכשיו, ושבוע הבא ישים אותו במקפיא. נר ששמים אותו במקפיא, לא מטפטף בכלל ודולק הרבה יותר זמן, והוא לא מטפטף. אז ממילא, צריך לדעת, יש לנו 5 נרות שהם פסולים, 4 נרות, סליחה, שהם פסולים בדיקת חמץ, סימן שלהם זה חששה, חט שין שין א', חט, זה חלב שין, זה שמן, עוד שין זה שומן, וא' זה אבוקה. כל 4 נרות הללו פסולים בדיקת חמץ. ולמה? חלב, שמן, שומן, חלב, בגלל שחלב, כל אחד יודע שחלב אסור באכילה, ומי שאוכל אותו חייב כרת. אם אילה, הגמרא אומרת שהוא יחשוש לבדוק טוב, שמה יטפטף לו על הכלים ויטריף לו אותם. לכן אסור לבדוק בחלב. שמן ושומן אסור לבדוק בהם, כי אם יטפטפים, אולי יטפטף לו על בגד, ואז הוא לא יבדוק טוב, ואחר לבדוק שאולי יטפטף לו על הבגדים ויעשה לו כתמים. ואבוקה, אסור לבדוק באבוקה. למה? אומרת הגמרא, מה ההבדל בין נר לאבוקה?
אבוקה, הנר האור שלו עומד, ואבוקה האור שלה מרצד. אז זה מפריע בעין. נר חודר לחורים ולסדקים, האור שלו יורד כלפי מטה, ואבוקה האור שלה עולה כלפי מעלה. עוד טעם שלישי, נר אינו חושש בו שמה ישרוף את ביתו, אבוקה חושש שמה ישרוף את ביתו, ולכן לא יבדוק היטב. ממילא, צריכים לזכור, חששה, חד שין שין, כל החד שין שין, חשש, בדיעבד אם בדק יצא ידי חובה. באבוקה אפילו בדיעבד אם בדק לא יצא ידי חובה. לא שווה הבדיקה שלו, צריך לבדוק עוד הפעם. מה נקרא אבוקה? מה הגדר של אבוקה? מה זה אבוקה? מה, לפיד של, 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 של הכנסת ספר תורה? הלפידים האלה? ממש לא. מה ההגדרה של נר של הבדלה? אם יש לי שתי פתילות שהן רחוקות זו מזו והשלהבת נוגעת אחת בשנייה, זה נקרא אבוקה. אבל אם שתי הפתילות יש שניים, אבל שניהם נוגעות בעצמן אחת בשנייה, זה לא נקרא אבוקה. כל שיש מרחק בין הפתילות והשלהבת נוגעת אחת בשנייה, זה כבר נהיה שלהבת גדולה, זה קוראים אבוקה. טוב, אז זה פסול משקול וחול. לכן אין לנו מה להתעסק יותר מדי, אנחנו לא מתעסקים לא עם חלב, לא עם שמן, לא עם שומן, אנחנו מתעסקים בחסר הכל עם מה. יש נרות מיוחדים, כמו שאמרתי, שים אותם במקפיא, והכל טוב. ואנחנו מברכים את הברכה אשר כשם צאתה צונה על ביור חמץ, ומרגע זה, הפה סגור, לדבר אסור. לא מדברים מילה, מתחילים לבדוק. האם צריך לכבות את האורות בבית בזמן בדיקת חמץ? שווה היא לא. כאלה מחבים ובטוחים שזה איזה חיוב, ממש לא. לא חייבים לכבות את האור, אפשר להשאיר דלוק, וזה לא מפריע, ועדיין האור יפה לבדיקה, איפה במחורים ובסדקים, איפה שהאור לא מגיע, שלא נורא. ועד רבה, זה יותר נוח לי ללכת, למה אני צריך לעבוד בחושך ואני לא רואה כלום. אז צריך להסתובב בבית, בכל המקומות, עם הנר שהוא דלוק, ומי שישאל אותי מותר להסתובב עם פנס, התשובה היא כן, גם פנס הוא כשר. והכי טוב זה להשתמש במה שחזל אמרו, בנר דווקא ולא בפנס, אבל מי שחכם עיניו בראשו ייקח גם נר וגם פנס. פנס יכנס איתו לתוך הארון, אתה לא יכול לקחת לתוך הארון של הבגדים, עם נר, תשרוף את כל הבגדים, תשרוף את הארון, חס ושלום. אחרי נשים אותו בצד, ואז עם הפנס הוא ייכנס לפנים לראות מה נעשה שם, בכל מיני מקומות כאלה ואחרים שצריך את הפנס, או למשל באוטו, אף אחד לא חושב איך לבדוק באוטו עם נר, אני מקווה, כן? שלא תפתח את הדנק דלק ותבדוק שם עם נר, אני מקווה מאוד. כן, זה ממש לא. או שיש כאלה שיכנסו לי לחדר גז בבניין עם נר, אוי ואבוי, חלילה. קודם כל, לפני הכל רבותיי זה זהירות, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, זה מעל הכל. ושנים שאני דיברתי פה על הסכנה שיש בימים הללו, סכנה נוראה שאנשים עובדים לנקות את הבית לכבוד פסח, ולצערנו רבותיי גורמים לדברים מפחידים, שמשאירים חומרי ניקוי מסוכנים ליד ילדי ידיים של ילדים. או בעצמם, אנשים מתעסקים בחומרי ניקוי ללא זהירות ומסתכנים בעצמם. אנשים מנקים את התנורים עם סנט מוריץ ונושמים אותו, יכולים למות מזה, בר מינה, זה סכנת נפשות, סתם החומר הזה סנט מוריץ, וכל החומצות האלה, מבחינתי הם מחוץ לתחום, מבחינתי אסור לך להשתמש בהם בכלל. להשתמש בתחליפים, אז תעבוד קצת יותר קשה, אני עובד קצת יותר קשה, בלי החומרים האלה. יש סכיני גירות כאלה שנפתחים עם סכין, עם לאו, כמו, ממש כמו סכין יפנית, אתה מגרד ומוריד הכל, תנקה עם זה. אחר כך שים קצת איזה חומר, לא צריך חומר רצחני כזה. נקה יפה יפה וגמרנו. אבל צריך להשתגע לעשות כל מיני דברים כאלה. משאירים אנשים דלעי מים בבית ותינוקות מסתובבים. סכנת נפשות, הנה אתמול טבע ילד בתוך הדלי של צבע. ילד בן שנתיים. זה דברים שקורים וקורים וקורים ולצערנו אנחנו לא לוקחים אחריות. זה מטורף. לא לוקחים אחריות. אנשים ממלאים אמבטיה של מים, משאירים בפנים דברים והולכים. אתם יודעים איזה מסוכן זה? ילד בא נופל בפנים, השם ירחם. מה? אסור, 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 אסור. כל הניקיון של פסח לא שווה כלום. אם גרמת נזק בגוף או בנפש לבן אדם, ירחם השם, מה שווה כל זה? אנשים משאירים סולמות פתוחים והולכים. חלונות פתוחים, ילדים יכולים לקפוץ למטה. זה דברים שלא עושים. מי שגר בבית עם ילדים ולא שם סורגים, זה פושע. אסור לעשות את זה, עובר על איסור דורת שלא תשים דמים בביתך, כותב הרב עובדיה. זה פשוט, זה ככה כתוב בתורה. לא תשים דמים בביתך, כן? לכן, כי תבנה בית חדש, ועשית מעקה לגגיך, כי יפל על אופן ממנו, וכו', נורא והיום. לכן כל אחד צריך בראש ובראשונה להזהיר את אשתו ואת עצמו. ניקיונות לפסח, הכל יפה. אין בשום פנים ואופן, ליד ידיים של ילדים, שום חומר ניקוי. בצורה כזו או אחרת שעומד חשוף ליד ידיים של ילדים, אין מצב שיש חומר ניקוי בבית שאשתך עובד איתו שהוא מסוכן לה גם כן. אין לכם מושג כמה אנשים מגיעים בלילה לסדר, במקום לשולחן סדר, לבית חולים. מזה שנשמו סנט מוריץ ויש להם קשיי נשימה. מה זה הצרות האלה? תגידו, מה אנחנו משוגעים? לא צריך להתעסק עם השטויות הללו. והמזהיר והנזהר, ירבה שלומם כנהר, ודאי.
לכן, לא שולמות פתוחים, ולא בלעים מים, ולא במבטיה עם מים, ולא חומרי ניקוי, ולא... כל הדברים הללו, ויש אנשים, אני יודע מה, לפעמים יש להם בבית. אני בא לפעמים לבתים, שקע של החשמל, אין את הפלסטיק. אם אתה נוגע בברזלים, אתה מתחשמל. יש להם ילדים בבית ודברים כאלה, אני לא מצליח, מה לא, מה נסגר איתך? אתם נורמליים? פתאי, בן אדם הזה נקרא רוצח. מה זה השטויות הללו? כל הדברים הללו חייבים, חייבים, חייבים לעמוד על המשמר בצורה שאין לה, לא משתמעת בשתי פנים. רבותיי, אין בעולם מישהו שנזהר על חיי אדם כמו שהתורה שלנו מסדירה אותנו. חיי אדם בתורה זה למעלה מן הכל. פיקוח נפש דוחה שבת, דוחה את כל המצוות כולן. תבואו תראו כמה אברכים אצלנו בשכונה עושים אופנועים בשבת. הולכים להציל, עובדים בהצלה. כל הרגע הם מניעים את האופנוע, הם הולכים לבית הכנסת עם מכשיר, שומעים קריאות, הם ישר יוצאים לבית הכנסת, נוסעים באופנוע, מה זאת אומרת? בן אדם עם זקן נוסע עם אופנוע בשבת. הוא הולך להציל אנשים, הוא עושה מצווה גדולה. אבל אנחנו צריכים להיזהר ולהישמר שהדברים האלה לא יקרו חלילה. לכן, כמו שאמרנו, צריכים מאוד להיזהר, וזה מאוד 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 חשוב לשים לב על עצמנו וגם על אחרים, בתורה אחרים, גם לא להסס להעיר, להגיד בצורה יפה כמובן. חבר'ה, צריך להיזהר, יש פה ילדים, יש פה זה, לשים לב לדברים הללו. ואם קורה בתוך הבניין שלך או בחדר מדרגות דבר כזה שהוא לא מטופל, צריך לגשת לבד ולא לוותר, לעמוד. כאן ועכשיו עושים את זה, לא מחכים עוד שנייה אחת. למה שנייה? לפעמים מבדילה בין חיים למוות. דברים שמזניחים אותם. כמה פעמים שאני הולך ברחוב ואני רואה אנשים פושעים, הוא מחלק עיתונים, אני לא יודע מה, או שהוא הוציא אריזה שהגיע לו הביתה איזה מכשיר, אז יש להם, יש כזה חוט פלסטיק כזה. לפעמים הוא גדול, לפעמים הוא קטן. הוא מוציא אותו, שולף אותו כשהוא שלם, וזורק אותו ברחוב. עכשיו, זה סגור. בן אדם הולך, נתקל זה עם הרגליים, נופל, שובר את הפנים שלו. זה יכול להיות ילד, זה יכול להיות תינוק, זה יכול להיות מבוגר. אתם יודעים, נפילה של מבוגרים, זה... גמרת על החיים שלו. למה? למה אתה כזה פרע אדם? אני רואה את זה, אני מרים את זה. אני עובר ברחוב, אני מרים את הדברים האלה, אני זורק אותם לפח. ואני משתגע, איזה חוסר אחריות זאת? בוא נעוברים פה אנשים, מה קורה לכם? מה קורה לאנשים? זה בור ברשות הרבים. אדם שעושה דבר כזה, עבר לסעוד אורייטה, שכי יפתח ישבור, כי יחרה ישבור. מה זה? מה זאת אומרת? מה זה הדברים הללו? כל אחד צריך להיות זהיר, לא לפגוע, ולא להזיק לאחרים. מי שניזהר לו להזיק לאחרים, השם שומר עליו שלא ינזק. תדעו לכם, ככה זה עובד. קודם ברוך הוא ישמור אותנו ואת כל ישראל, בכל צרה וזרקה, מכל נגע ומחלה, יפיל אויבינו ושנאנו תחת רגלינו. ידבר עמים תחתנו ולאומים תחת רגלינו. חרבם תבוא בליבם וחרפתם שבר, ימח שמם ויאבד זכרם של כל שונאי ישראל.